נמאס לכם לכעוס? אתם מרגישים שהכעס משתלט לכם על החיים? הסרטון הבא הוא בדיוק בשבילכם. ציפיות לעומת שאיפות. לדוגמה, שאני מצפה שהבוס שלי ייתן לי העלאה, וזה לא קורה, אני מאוד מתאכזב. כשאני שואף שזה יקרה, כשאני מתאמץ, אני מראה לו שאני יכול, שאני טוב, והוא לא נותן לי את זה, זה לא נורא, אני אמשיך לנסות. זאת השאיפה. אולי יכול להיות שיהיה טיפה ביוס, אבל לא כמו בציפייה. דבר שני, מה אנחנו מפסידים מזה שאנחנו כועסים? דבר ראשון, אנשים חושבים שאם הם יכעסו, אז הם יוציאו את זה מהמערכת שלהם והם מרגישו הרבה יותר טוב. זה לא לגמרי מדויק. שימו לב שאנשים שהם כועסים, למשל הצבנו אותם בעבודה, ועכשיו הם כועסים, דבר ראשון, בעבודה עצמה פתאום הם עצבניים והם לא מרוכזים, הם לא עושים את העבודה כמו שצריך, והבוס יכול מאוד לכעוס עליהם ואפילו לפטר אותם. אחר כך שהם חוזרים הביתה עם המשפחה שלהם, עם האישה שלהם, הם לא מצליחים להיות רגועים, והם גם שם כועסים. הכעס מלווה אותם.